Le 7 octobre, j'étais chez mes beaux-parents pour la fête de Simchat Torah. On se levait le matin, j'étais en train de préparer les enfants pour aller à la synagogue. Et là, un ami de la famille a toqué à la porte, est rentré en coup de vent et nous a annoncé que c'est la guerre. Et une heure après, l'armée m'appelle et on me demande de venir dans la base qui est prévue pour ça. שבהתחלה חשבנו שזה רק הזקות וזה פשוט לא הפסיק במשך כמה שעות, הזקה אחרי הזקה, כמובן שהדלקנו את החדשות ואז כל העניין של החדירת מחבלים. אני שמעתי הזקה, חשבתי שזה מהטלוויזיה ואז רצתי. ואז פתאום כאילו מתחיל לשמוע בומים, אנחנו לא מבינים כאילו מה קורה, אז אנחנו נשארים במדרגות, הוא לא מוגן בכלל. כשיש אזעקה אנחנו יורדים לקומה השנייה כי אין לנו מקלט ליד הבית. לצערי אנחנו מתחבאים בבית, מתחת לארונות מטבח, ואני בתור אם חרדתית, שאני מבסוטית מאוד שהילדה שלי בנגבה והיא לא נמצאת איתי בבית בסיטואציות כאלה, כי אני משדרת לא טוב. אני בדרך כלל מתחילת המלחמה אני לא הולך לבית הספר. יש כאלה כן, אבל אני, אמא שלי לא רוצה, היא לא בטוחה ב-100% בערך סבע בטוחה. לפעמים אני ניבלת, קורה לי הרבה פעמים. והיא לא מראה את זה, אבל והיא ישנה רק איתי. שיש לה מיטה ויש לה חדר שהתרה כבר לא בבית, אז יש לה חדר משלה לבד. היא לא מוכנה. רוצה רק את אמא ואמא ואמא כל היום אמא. היו ילדים שהם קיבלו את את המצב הזה ממש בבכי וחרדות ופחד וסערת רגשות. Et donc on a commencé à faire des activités de loin. On a laissé, parce qu'on ne pouvait pas recevoir les enfants à cause des missiles qui tombaient sur Be'er Sheva et sur Jérusalem. Le staff a réussi à garder contact avec tous les enfants de Negba, enfants et adolescents de Negba, et même les anciens qui sont eux-mêmes aujourd'hui à l'armée, pour prendre des nouvelles et pour être sûr que tout le monde va bien. אהובה, בא אלינו לפעמים הביתה להביא קצת ממתקים, אבל אנחנו נפגשנו דרך הזורמים גם של המועדונית. לא היה בית ספר, לא היה מועדונית, אבל המדריכות והצוות דאגו לעשות זומים כל יום, קבוצות קבוצות, ולהעלות המצב רוח לילדים. ואז עברו כמה שבועות, ואז הודיעו לאמא יש מועדונית, אבל לא כל יום הילד בא. אז ביום הראשון אני באתי, וכששמעתי את זה התרגשתי, כי זו, התחרפנתי בבית, היה לי משעמם. כן, רוצה להיות במועדונית. Après quelques semaines de combat, nous avons proposé à la mairie de Be'er Sheva et de Jérusalem de continuer notre action, d'ouvrir les portes, de ne pas céder au terrorisme. On a reçu les enfants, évidemment selon beaucoup de critères de sécurité. Et on a reçu d'ailleurs une très belle lettre de la mairie de Be'er Sheva qui nous remercie de l'avoir fait, car nous avons été les premiers dans le sud à réouvrir l'établissement pour les enfants. קודם כל התגעגענו אליהם, והיה כיף לראות אותם, לראות את החיוך שלהם שהם נכנסים, גם הם התגעגעו, הורגש עליהם. היה לי כיף שחוזרנו מהמועדונית. אני הייתי ממש שמחה לראות את המדריכות ולחזור. אז התרגשתי מאוד ורציתי שזה ימשיך ככה. ראינו את הכיף ואת ההתרגשות של הילדים שהם חזרו למגרש שלהם ולבית שלהם ולמקום הבטוח שלהם והמוכר. הם נורא נורא נהנו. הם סוף סוף הרגישו בבית. היה לי קצת קשה לחוץ, אבל הייתי רגועה שהבת שלי נמצאת במקום מאובטח יותר מהבית. הכי טוב לי במועדונית.
J'espère pour l'avenir qu'aucun enfant, adolescent, ni adulte d'ailleurs, n'ait à revivre ce qu'on a vécu le 7 octobre et ce qu'on a vécu par la suite du 7 octobre. Et je souhaite plus que tout, et grâce à vous, que Nekba puisse continuer son action pour les enfants et les adolescents du sud d'Israël et de la périphérie d'Israël, et qu'on puisse être là dans tous les domaines où ils en ont besoin.